בליקוטי מהר"ן רבנו אומר שאדם רואה שהולך לו שלא כסדר. כל דבר, יש ימים שהכל הפוך. לא, מה שאנחנו משתדלים לעשות רק מתהפך כנגדנו, והרבה פעמים גם מזמנים לנו אנשים שמגלים לנו שעד כמה שאנחנו עושים לא בסדר. זה נקרא, רבנו קורא לזה, יום שהולך לאדם שלא כסדר. מה יעשה אדם שהוא רואה שהכל לא בסדר? אומר רבנו דבר נפלא, באותו רגע לערער בתשובה. מדוע? מכיוון שיש סיבה למה זה לא כסדר, ואנחנו לא בהכרח שאנחנו יודעים למה, אבל יש סיבה למה זה לא כסדר. ברגע שאדם אומר, בורא עולם, אבא שבשמיים, אני יודע שאני עושה טעויות, אני מבקש סליחה, תעזור לי להבין את הטעויות שלי, תעזור לי לא לעשות טעויות, על ידי שאדם עושה תשובה, אומר רבנו, הלא כסדר מתהפך להיות כסדר. ויש עצה נפלאה לימים שהכל מבולבל, פשוט להגיד, ללכת הצידה לשלוש דקות, כל שעה, ללכת לשלוש דקות הצידה, להגיד לקדוש ברוך הוא, אבא, סליחה, טעיתי, אני בן אדם, בעולם הזה העולם מבלבל. תרחם עליי, תסלח לי מה שעשיתי ותעזור לי לא לקלקל יותר. על ידי זה הלא כסדר מתהפך להיות כסדר. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.